10 בטבת, קצת מתעוררים לחיסרון של המקדש, והנקודה שאני מאוד אוהב להנכיח בחיסרון של המקדש, זה החיבור שיש בין הגוף לנשמה, בין טעם העץ לטעם הפרי. ידוע ששלמה המלך בתפילתו בחנוכת המקדש, מדבר על זה שכשעם ישראל יבוא לבית המקדש, אז תפילותיהם יתקבלו, וזה משהו שרק מקום שיכול לחבר בין הרצוי למצוי יכול להביא. ויום צום זה יום שבו אנחנו קצת משתיקים דווקא את הגוף, כדי להתעורר למקום האחר, למקום של הנשמה, למקום של הרצון. ובא לי קצת להדהד את הדברים שישעיהו אומר, שהמהות של הצום היא לא עצם זה שלא אוכלים, אלא זה שאנחנו לא אוכלים מביא לנו איזשהו מקום להביט למעשים שלנו, כי לרוב אנחנו מתנהלים בשגרה כזאת, ופתאום עצרנו את השגרה, והעצירה הזאת של השגרה נותנת לנו איזשהו אפשרות לשים לב למעשים שלנו, לשים לב לבחירות שלנו. ודווקא האמת מעניין שאנחנו הרבה פעמים מזכירים את בית המקדש על ידי איזשהו התנתקות מהגוף, שהיא מה שתיתן לנו את החיבור בלב. ואני עוד נדבר על זה, על המקום שבו שהתורה צריכה להיות בו, קצת נזכיר את תנורו של החנאי, אבל כרגע אני באמת רוצה לעצור פה ולשים לב שנשים לב רגע על המעשים שלנו הפשוטים, ואולי פעם אחרת נרחיב גם על החיסרון של המקדש.